ברוכים הבאים לתרגול הראשון להקלה על כאבי גב תחתון. אני מזכירה שבכל שלב תישארו קשובים לגוף שלכם, תישארו קשובים למה שנעים לכם, ואם משהו לא נעים, משהו מרגיש לא טוב, אתם תמיד מוזמנים לעצור ולעשות משהו אחר. אז בואו נתחיל. לתרגול הבא אנחנו נצטרך איזושהי חגורה. זה יכול להיות צעיף, זה יכול להיות מגבת, זה יכול להיות חגורה של מכנסיים, משהו שהוא לא אלסטי, ויכול להיות שחלקכם תצטרכו כיסא, כל כיסא שיש לכם בבית. בכל מקרה הכיסא הוא לא חובה, אני אתן את זה רק כאפשרות. אנחנו נתחיל בשכיבה על הגב. אז אנחנו שוכבים על הגב, ברכיים כפופות, כפות הרגליים עומדות על המזרון. אפשר לעצום עיניים אם זה נעים. ורגע אחד אנחנו רק נשארים לשכב כאן ולנשום, להתבונן בנשימה. ויכול להיות שכבר בשכיבה על משטח שהוא יחסית קשיח, אלא אם כן אתם שוכבים על מיטה, אבל אם אתם אפילו שוכבים על שטיח בבית או מזרן בבית, אז עצם השכיבה על הגב על משטח שטוח ויחסית קשה, כבר זה יכול לייצר איזושהי הקלה ואיזושהי הרפאיה של כל השרירים, המפרקים, העצמות לכיוון הרצפה. אז קחו את כמה רגעים פה להתרכז בנשימה שלכם. ונסו להפוך את הגוף לקצת יותר כבד לכיוון הרצפה. לאט, בואו נחבק עכשיו את ברך ימין לכיוון הבטן, נשלב את האצבעות סביב הברך ואנחנו מיישרים את רגל שמאל קדימה. אם הישור של רגל שמאל קדימה יצר איזושהי רגישות, אפשר להשאיר את ברך שמאל כפופה. אם הכל בסדר, אז ברך ימין כפופה, רגל שמאל ישרה. קחו פה שאיפה מהאף. ובנשיפה נסו עוד לחבק את הירך אליכם. לאט אנחנו משחררים, אנחנו דורכים את כף רגל ימין על המזרון, מחבקים את ברך שמאל אלינו. אופציה ראשונה היא ליישר את רגל ימין, אופציה שנייה היא להשאיר את ברך ימין כפופה. קחו פה שאיפה. בנשיפה נסו לקרב את הירך עוד לכיוון הבטן. וחזרה, נדרוך את כף רגל שמאל, נדרוך את כף רגל ימין. ניקח עכשיו את החגורה שלנו. אנחנו מחבקים את ברך ימין אלינו, ובאותו אופן אפשר לשמור את שמאל כפופה או ישרה. והפעם אנחנו מיישרים את רגל ימין בתוך החגורה. אז אני שמה את החגורה, או שוב את הצעיף, מגבת, מה שיש לי בבית, סביב העקב של רגל ימין, ואני מיישרת את ברך ימין. עכשיו פחות חשוב כמה הרגל תהיה קרובה אל הגוף, אני דווקא רוצה להרחיק אותה מהגוף, ולנסות כן למצוא את הנקודה ואת הזווית בה ברך ימין ממש יכולה להתיישר. גם אם זה אומר שהרגל היא ממש ב-45 מעלות. תמצאו איפה הרגל יכולה להתיישר. תוודאו שהכתפיים לא נושאות את המאמץ, תכופפו קצת מרפקים ותרפו את הכתפיים. ישרו את ברך ימין לגמרי ותלחצו את הירך ואת הברך הימנית רחוק מהבטן. דחפו את עקב ימין לתוך החגורה שלכם ותדחפו את עקב שמאל, אם הרגל שלכם ישרה, עקב שמאל קדימה כאילו הוא דוחף קיר דמיוני.
ואז חזרה, נכופף את ברך ימין, נדרוך את כף רגל ימין על המזרון, נכופף את ברך שמאל, נשים את החגורה, אם זה נעים ניישר את רגל ימין, ואנחנו מיישרים את רגל שמאל. דוחפים את עקב שמאל לתוך החגורה, דוחפים את עקב ימין קדימה, מיישרים את ברך שמאל לגמרי, מוצאים את הזווית של הרגל שהברך ממש יכולה להתיישר. ומנסים ממש לפתוח את כל החלק האחורי של הרגל השמאלית, את הירך השמאלית, את הברך, את השוק. חזרה אנחנו מכופפים. נשים את החגורה בצד, נכופף את שתי הברכיים, נעבור לשכב על צד ימין, ודרך הצד אנחנו באים כל הדרך לעמידת 6. אז אנחנו מתמקמים על הברכיים, על השוקיים, נצמיד את הבעונות הגדולות שלנו יחד, נפריד את הברכיים, ישבן קודם כל עד הסוף אל העקבים. אם הישבן לא מגיע לעקבים אפשר לשים כרית בין הישבן לעקבים, והידיים שלנו מטיילות קדימה. קחו פה נשימה עמוקה. שאיפה, אנחנו עולים לכיוון כפות הידיים, ננעץ את הבעונות ואנחנו נכנסים לכלב מביט מטה. נרים את הישבנים שלנו למעלה, ניישר את הברכיים, הידיים שלנו דוחפות. אני רוצה כבר פה לתת אפשרות למי שלא יכול לבצע כלב מביט מטה, לעשות כלב מביט מטה על כיסא. אם זה לא רלוונטי לכם, תישארו בכלב מביט מטה שלכם. אם אתם רוצים לעשות את זה על כיסא, אני שמה את הידיים על כיסא ואני צועדת אחורה. הישבן מושך לאחור, הראש משתחרר בין הידיים. יכול להיות שהעקבים אפילו גם פה לא יגיעו בהכרח לרצפה. תנסו לייצר את אותה הצורה של כלב מביט מטה, פשוט שהידיים גבוהות על כיסא. עכשיו כולם בתוך הכלב מביט מטה, נסו לפתוח את אחורי הרגליים ואל תתעקשו על להוריד את העקבים. אפילו להפך, תנו לעקבים להיות מעט גבוהים ותתעקשו על ליישר את הברכיים ולהרים את האגן. נסו להעביר את המשקל מהידיים לרגליים. בשאיפה בואו בצעדים קטנים קדימה לכיוון כפות הידיים. אנחנו נעמוד עם כפות הרגליים שלנו ברוחב המזרון ככה שהעקבים והזרטות ממש בקו אחד עם המזרון שלנו. ידיים יכולות להיות על השוקיים, יכולות להיות על כיסא. אם אנחנו צריכים עוד גובה, כשיש כאבי גב, מאוד מאוד יכול לעזור להגביה את הידיים ולשמור את הגב ארוך. ניקח פה שאיפה. נשיפה, נכופף את שתי הברכיים ואנחנו נחבר את כפות הרגליים ביחד. גם בשלב הזה הידיים עדיין יכולות להיות על הכיסא. אנחנו לוקחים את רגל שמאל צעד גדול לאחור. אני בלואו לאנץ', הידיים יכולות להיות על הכיסא, יכולות להיות על הרצפה. קחו פה נשימה עמוקה. תרגישו את הריווח שבין כפות הרגליים ובין הירכיים. בנשיפה אנחנו נוריד עקב שמאל לזווית של 45 מעלות ואנחנו מתחילים ליישר את רגל ימין. הידיים יכולות להיות על השוק, אחת מעל השנייה, או על הכיסא. ידיים על הכיסא, גב ישר. אם אין לנו בעיה של הגמישות של הרגל הימנית, אז הידיים יהיו על קצות האצבעות על המזרון. תשאירו את הגב ארוך. אחד הדברים שמטיבים עם גב תחתון זה לעבוד על ההתארכות של הגב. בצורה הזאת אנחנו גם מחזקים את הגב, גם מותחים את הגב, ולא הולכים למקומות שבהם הגב מתעגל ושם נוצר עומס.
אז אנחנו רוצים להאריך את הגב ולהאריך את השרירים של הרגל הימנית. בואו נכופף את ברך ימין, נביא את רגל שמאל חזרה קדימה, ואז ניקח צעד גדול של רגל ימין לאחור. נכופף את ברך שמאל, נהיה בלואו לאנץ'. כל אחד יכול להגביה את הידיים אם הוא צריך. שמרו את החזה קדימה, את המבט קדימה. ואז אנחנו נוריד את עקב ימין לזווית של 45 מעלות. ניישר את הרגל השמאלית, ידיים יכולות להיות על השוק, על הכיסא או על הרצפה. כל אחד לפי מה שמתאפשר לו. ניקח פה נשימה, גב ארוך, תשלחו את עצם החזה קדימה, תלחצו את עקב ימין חזק ותתארכו לפנים. נשיפה, נכופף את הברך השמאלית, נקרב את רגל ימין קדימה, ידיים או על הרצפה או על השוקיים או על הכיסא, חזה קדימה. נביא את הידיים אל האגן ואנחנו עולים. עומדים במרכז של המזרון, נעמוד עם הרגליים ברוחב האגן, נשלב את אצבעות כפות הידיים, ניישר את המרפקים שלנו קדימה, ובשאיפה ידיים עולות למעלה. עכשיו תרגישו שפעולת הידיים כמו מחלצת לכם את כלוב הצלעות למעלה. תשתרשו בעקבים, תלחצו את העקבים של הרגליים, ותלחצו את שורשי כפות הידיים למעלה, תחלצו את הצלעות הרחק מהמותניים. חזרה מלפנים, נחליף את השילוב של האצבעות, שימו לב שהעקבים לא ברחו לכם לוי. תשמרו את העקבים מעט החוצה, נשלב את הידיים ניישר מרפקים, ידיים עולות למעלה. קחו את הזרועות אחורה, תלחצו את העקבים, ירכיים מהודקות, ברכיים מהודקות, וחזרה מלפנים. נחזור להסתכל על החלק הצר של המזרון, רגליים רוחב אגן. מקדימה, ידיים עולות למעלה, שאיפה. נשיפה, כפיפה לפנים, ידיים למטה. אנחנו צועדים לכלב מביט מטה. אני מזכירה שאפשר להיעזר בכיסא. לוקחים נשימה עמוקה. מרימים ישבנים, תנסו רק להתמקד בהרמת הגובה של האגן, בהעברת המשקל אל הרגליים. לאט אנחנו מורידים את הברכיים אל המזרון, ואנחנו באים לשבת בישיבה מזרחית. סיכול של הרגליים X בשוקיים. אנחנו לוקחים פה פיתול ימינה. יד ימין מאחור, יד שמאל אל הברך. לוקחים פה שאיפה. נשיפה. מגלגלים את הכתף לאחור. חזרה לאמצע. צד שני, שמאל מאחור, ימין אל הברך. לקחת פה שאיפה. נשיפה, לגלגל את כתף שמאל, לשמור את הגב ארוך ולמעלה. לשחרר חזרה. בואו נחליף את הסיכול של הרגליים. ונתחיל שוב, יד ימין מאחורי הגב, יד שמאל אל הברך, לקחת שאיפה. תרחיבו את המרפקים החוצה לצדדים. גלגלו את כתף ימין וסובבו את חזה שמאל קדימה. חזרה לאמצע, צד שני. שמאל מאחור, ימין אל הברך, לקחת שאיפה. נשיפה. לגלגל את הכתף. ולשחרר. מעולה, אנחנו חוזרים לשכב על הגב, אנחנו לוקחים הרפאיה קצרה. אני רוצה לתת כאן הצעה. אחת התנוחות שהכי מקלות על גב תחתון, זה לשכב על הגב עם רגליים על כיסא.
אז אני רוצה כבר להראות לכם את זה פה. אם יש לכם כיסא נגיש, זה ממש יכול לעשות לכם טוב. אני שמה את הרגליים, את השוקיים שלי על הכיסא, ואני נשכבת לאחר, שבערך יש לי זווית של 90 מעלות או טיפה יותר, בין הבטן לבין הירכיים. אז תמצאו את המיקום שנעים לכם, ואם אין לכם כיסא אפשר פשוט לשכב על הגב, אפשר גם לשים כרית ארוכה מתחת לברכיים. וכשיש לכם ממש כאבי גב תחתון חזקים, זאת התנוחה הראשונה שהייתי מציעה כדי לייצר הקלה. אז תרגישו אם היא עושה לכם טוב כבר עכשיו. אנחנו לא נשאר פה היום הרבה זמן, אבל אתם תמיד יכולים לעצור את הסרטון ולהמשיך להישאר פה. לאט בואו נביא ברך אלינו. נעבור לשכב על הצד. ודרך הצד אנחנו נעלה לישיבה. אנחנו מסיימים בישיבה נוחה. כפות הידיים שלנו ביחד. אפשר לעצום עיניים. ותודה רבה לכם, תודה שהצטרפתם.